אתה צדיק דבר של מסירות נפש, הוא צריך להגיד לך לא לעשות, למרות שהוא רוצה שתעשה. ככה זה המנגנון. בסדר? עכשיו, זה עיקרון. יש חוקיות שכאשר שואלים את הצדיק דבר של מסירות נפש, אם לעשות או לא, הוא צריך להגיד לך לא, למרות שהוא רוצה שתעשה. ואתה צריך לעשות הפוך למה שהוא אמר לך. כשנגיד, לפי הסיפור, ברמת הסיפור, הסיפור, לא משנה היה, לא היה. מה הכוונה? נגיד מה שהיה בזמנו, הוא רצה שיהיו אצלו בראש השנה. שמה? שיהיו אצלו בראש השנה. מי? שכל החסידים יהיו אצלו בראש השנה. וכשהוא שואלים אותו, אחד האבא לרב אמרו לו, תקשיב, מאוד קשה לי, אני לא יכול, יש לי בוט עם אשתי, לבוא או לא לבוא. הוא אומר לו, עזוב, לא יכול, אל תבוא. אז רבי נחמן אמר, אבל שתדעו לכם שזה עקרוני. אם תשאלו אותי, אני אגיד לכם שלא, אבל אני כן רוצה שתבוא, שזה יבוא ממך, אבל שאתה תרצה לבוא. אני, הוא אפילו אמר לבן אדם, אל תבוא, אל תבוא, לא, אני לא רוצה שתבוא, אבל הוא אמר, אסור לך להקשיב לי. וצריך לבוא בכל זאת. מה מהות העניין? או נגיד שאלוהים, בסיפור, ברמת הסיפור, שאמר למשה, אל תתפלל אליי יותר. שהוא אמר לו, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל, אמר לו, אל תתפלל אליי יותר. הוא היה צריך להמשיך להתפלל, אז מה אם הוא אכל תתפלל? תתפלל. בוא נגיד שאמר לו, לא אי אפשר לראות אותך. תבקש לראות אותו בכל זאת, אז מה אם אמר לך שאי אפשר? תתעקש, מה קרה? מה אתה לא יכול להתעקש? מה המהות של הדבר? אלוהים לא רוצה שתעשה מסירות נפש. מה הכוונה? אלוהים לא רוצה שתהרוג את עצמך. הוא רוצה שתהיה קיים. הוא רוצה שתהיה נפרד ממנו. שתגיד זה יש וזה אין, וזה אלוהים וזה אני. כמו שאתה אומר, זה אלוהים זה אני, זה שניים שונים, תעשה הפרדה. זה מה שהוא רוצה. אבל זה מה שהוא רוצה בחיצוני. אתה צריך לעשות נגד רצונו של אלוהים. אלוהים רוצה שתהיה נפרד ממנו. אז הוא גורם לך להגיד, זה אלוהים, זה אני, זה שניים שונים. אבל אתה צריך לעשות נגד רצונו. אתה צריך להגיד, לא, למרות שהוא רוצה שאני לא אבין אותו, אני רוצה להבין אותו. למרות שהוא החליט שאני לא יכול לעשות הכל, אני כן רוצה להיות יכול לעשות הכל. למרות שהוא החליט שאני כן אהיה בן אדם, אני רוצה להיות הוא. וזה נקרא, אתה צריך לעשות מסירות נפש, למרות שהוא רוצה שלא תעשה. זה הרעיון שמסתתר מאחורה. אבל למה, אני לא הבנתי למה הוא רוצה. מה? למה הוא עשה אותנו מופרדים? אתה בעצם הפעם שואל למה יש נפרדות, נכון? חזרנו לשאלה הבסיסית ביותר, נכון? זאת בעצם השאלה הראשונה, למה יש נפרדות? מה התשובה? התשובה היא שאין נפרדות, שזה אחד עם האחדות. אין תשובה אחרת. אבל זה תמיד מגיע לך לשאלה, אבל למה זה? כי זה אחד ואין שאלה, אין טריק אחר. אתה הבנת? מה הבנת? תבין, אלוהים כרגע רוצה שתבדיל בין השולחן לבין זה שיש פה שולחן לבין זה שאין פה פיל. איך אני יודע שזה מה שהוא רוצה? כי זה מה שהוא עושה. הוא גורם לך להגיד יש שולחן ואין פיל, נכון? עכשיו, אבל מה זה גורם הדבר הזה? שאתה בעצם נפרד ממנו. כי אם אתה אומר אין, יש, אז אתה מבדיל בין האין סוף האלוהים אליך, אתה אומר. אתה עכשיו מסתכל סביבך, ואתה לא רואה את עצמך. אתה אומר, זה אני, כאילו זה אני, וזה לא אני, נכון? עכשיו, אם היית מסתכל לכל מקום ורואה את עצמך, מה היית מבין שמי אתה? אם בכל מקום שהיית מסתכל היית רואה את עצמך, אז מי אתה? אלוהים. נכון? אם אתה ממלא את כל המקום כולו, אם אתה בגודל אינסופי, אז אתה אלוהים. אוקיי, עכשיו, מה גורם לכך שכשאתה תסתכל על צדדים אתה לא תראה את עצמך, שאתה מבדיל בין יש לאין? זאת אומרת, זה יש, זה אין, אז אני פה, אני לא שם. אז מה שמעבד מסך ביני לבין הקדוש ברוך הוא, זה בעצם המפרדות. נכון, התפיסה השכלית שאומרת זה יש, זה אין. האני שלך, האני. כדי לסלק את המפרדות הזאת, אני צריך קודם כל לא להסכים, לא להאמין. לא, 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 זה דרכים, כן, אתה צריך בסוף, תבין. האמת היא שהיש והאין הם אחד. מה הכוונה אחד? הכוונה היא, זה לא אומר ש... זה אומר כזה דבר. אין פה פיל, יש פה שולחן, אוקיי? אין פיל, יש שולחן. זאת האמת. אבל האמת היא שאין הבדל בין יש שולחן, אין פיל, לבין אין פיל, אין שולחן, יש פיל, יש שולחן, אין שניהם, יש שניהם. כאילו אין הבדל בין הנפרדות של היש שולחן, אין פיל, לבין האחדות שבו אין משמעות ליש ואין. זה הכוונה, זה הכוונה האחדות. אני מבין את זה, אבל אני לא מבין. רגע, אתה הבנת? הבנתי. קודם כל צריך להבין את התפיסה שאומרת ש...
בכלל מה זה אחדות המזויפת, להבין מה זה נקרא אין יש, הכל בו זמנית, ואז להבין שהנפרדות שלנו היא עצמה אחדות, היא עצמה אחדות. או, זה משהו שאני רוצה להבין. אוקיי, עכשיו מה עם הרגשות? עכשיו, איך להגיע לזה? על ידי שאתה תטיל ספק, אם אתה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, אבל אני רוצה להכניס ספק, אני רוצה לא להאמין לך, אבל אני רוצה להכניס משהו במקום החוסר האמונה הזה. אני רוצה להכניס שורשים אמיתיים במקום, שלא יישאר חלל ריק. אני רוצה... אתה מחפש משהו לאחז בו, משהו לאחז בו. אין כזה. אם אני אומר, אני לא מאמין לאליעד, אז אני רוצה להאמין למשהו. מיד, באותו רגע, אני רוצה להאמין למשהו. זה כמו להחליף בית כלא. כלומר, אם אני עוזב את הבית כלא הזה, אני חייב בית כלא אחר, לא רוצה לחופש. שיוק. אז זה מסכן. אני ברור, זה לא רק אתה, לא הבנתי אותך, זה כולם... אני חייב להגדיר את עצמי, אני לא יכול לשאול את החלל האינסופי. בהקשר הזה גם, לפי התפיסה שלי, מה שמונע מאיתנו... רגע, אבל מה הפתרון? אתה צריך לעשות דבר אחד, להיצמד לאמת, לחפש אותה. ואם תהרוג את כל השקרים, מה שישאר זה יהיה האמת. מה הבנת? יש לך עכשיו, יש בדונלד אגם, יש כזה, כמו שיש בה ברוסלי, שהוא אומר, הוא רג את כל המסכות, ואז הוא אומר, מי שישאר אחרון הוא האמיתי. יש כזה גם בדו... יש בזה אמת בכמה סרטים מצוירים. לא, יש לזה, יש בכמה סרטים מצוירים, שכאילו שהדמות מתחפש, הדמות נגיד עומדת בין בובות, ואז אתה מתחיל לחסל את כל הבובות. זה סרט, אתה תסתכל, אתה תראה. אתה אחר כך נסביר לך. כן, מה שאני בעצם טוען זה אם האמת כבר קיימת בתוכך. אתה אומר, אני רוצה לאחז בה. היא כבר קיימת בתוכך. למה היא כבר קיימת בתוכך? כי אם היא לא כבר הייתה קיימת בתוכך, היא לא הייתה אמת. אם היא לא קיימת תמיד בכל מקום, בכל זמן, אז היא לא אמת. אם אתה צריך לרכוש אותה, אז היא לא אמת. כי אז מושא אתה יכול להפסיד אותה. היא כבר קיימת, היא כבר בתוכך, היא כבר נמצאת, אתה כבר אלוהים. אז למה לא ישבתי? רגע, אתה כבר אלוהים, אתה כבר אינסופי, אתה כבר הכל יכול, אתה כבר הכל. לא, תשאיר, מה אתה רוצה? זה רעש. כי הוא מסתובב, זה מה יש כרגע. אפשר להפסיד את הסיבות שלנו. בסדר, לא קריטי, לא קריטי. זה הסדר. לא קריטי, לא קריטי, אחר כך. אפשר לחבות ולהדליק עוד פעם בלי הסיבות. רגע, יש לי שאלה. רגע, שנייה. תגיד לי, אתה לא יודע? תעשה אוף ותעשה את זה. זה הכל, ראית איזה מורכב זה היה? זה שני, אתה לא יודע. תשים את זה רק על האמצע, על האמצע לפה. כן, בוא נתקדם. אוקיי, כן, מה אמרנו? אתה כבר אלוהים, אתה כבר אינסופי, אתה כבר יודע את האמת, אתה לא צריך לחפש אותה. זה כמו אתה עכשיו בא לטיפול פסיכולוגי אצלי, אתה בעצם אלוהים. אני אומר, תקשיב, אני אגלה לעשות דבר אלוהים. כל מה שאתה צריך לעשות, זה לצאת מהשיגעון שאתה לא אלוהים. תפסיק לשקר ולהגיד זה יש שאין, תפסיק להגיד זה נכון, זה לא נכון, תפסיק להגיד זה צריך, זה לא צריך, ואז אתה אומר, וואלה, זה הכל כבר טוב. תבין, אתה לא אמור, זה כבר בסדר. רק קל לתשקר ותגיד שזה רע. זה כבר אחד, אל תגיד שזה שניים. בעצם אני צריך לאפשר לאמת להתגלות על ידי זה... היא כבר קיימת, אתה רק צריך לא לשקר. היא כבר קיימת, אם היא כבר קיימת. אז למה היא לא נמצאת ישר? בוא נשאל שאלה, האם היא כבר קיימת? לא, אם היא כבר קיימת. האם באמת היא כבר קיימת? מה ההוכחה שהיא כבר קיימת? אני לא יודע. כי אם היא לא כבר קיימת, אז היא לא נצחית, אז היא לא אמת. זה לא מורכב כל כך. אוקיי. אם היא לא כבר קיימת, אם אתה לא כבר יודע אותה, אז היא לא אמת. כי אם אפשר לא לדעת אותה, אז ידיעתה היא לא מחויבת. אז היא לא אמת. אבל אם אני לא יודע אותה, אתה כרגע טוב לך טוב אמיתי. ואתה אף פעם לא יכול שיהיה לך טוב, כאילו אם אתה תשיג טוב חדש, אז הוא אף פעם לא אמיתי. כי אתה יכול לאבד אותו, כי הוא לא נצחי. כרגע כבר טוב לך, ואתה צריך לגלות את זה שכבר טוב לך. תמיד יהיה לך טוב, תמיד טוב לך, ותמיד יהיה לך טוב. אתה צריך, בטוב נצחי, שהוא לא תלוי בסיבה, בצורה, בזמן, במקום. עכשיו אתה צריך לגלות, איפה זה אותו דבר שתמיד טוב לי איתו. למה לא במהתחלה איזה היה ככה? בסוף, בשביל מה כל ה... אתה שתהפוך להיות אלוהים, שנה את החוקים. זה החוקים שאתה רצית, מה אתה רוצה ממני? אתה כאלוהים החלטת שזה החוקיות.
זה החוקיות, זה רצונך, זאת התגלות רצונך. העולם הזה וכל המחדלים, זה התגלות רצונך. אתה רצית להגיד משהו, בוא תביא את הדף. כן. תגיד, דבר, דבר. על מגנון הפחד. כן. ממה שאני מזה, מה שמפריד זה לעשות את הצד. בפשיטות, בוא נסביך את מנגנון הפחד. בוא נסביך את השורש של הפחד. עצמי, זה הפחד. נסביך את השורש של הפחד. הפחד הוא לא להרגיש רע. נכון? מה זה פחד? לא, אתה לא רוצה להרגיש רע. כן. בפשיטות. עכשיו, כל זמן שאתה קיים, יש לך פחד. למה? למה זה? כי יש מה לאבד. לא. לא רק זה. משהו, תבין את החשיבה. אם אתה קיים, זה אומר שאתה לא אינסופי. אם אתה קיים, לא אם אתה קיים כישות אינסופית. אם אתה אומר זה אני, זה לא אני, אז אתה קיים כישות סופית, בסדר? עכשיו, אם אתה קיים כנפרד משאר הדברים, זה אומר שתמיד יש לך חיסרון, זה אומר שתמיד אתה רוצה את מה שחסר לך, ואז זה אומר שאתה תמיד מפחד לאבד את מה שחסר לך, או את מה שיש לך. הפחד נובע מכך שאתה חווה הפרדה בין הדברים. אם מבחינתך היית בטוח שיש ואין זה אחד, לא היית מפחד שיזרקו לך את השולחן להשפעה. כי אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל בכל מקרה הוא נשאר פה. יש ואין זה אחד. בכל מקרה הוא כבר בפח, יש ואין זה אחד. אם באמת היית בחוויה הזאת, לא היית מפחד. אם היית סגור על זה שזה ככה, אם אתה מאמין שזה ככה, אתה מפחד. אם אתה בטוח שזה ככה, אתה מפחד. אם אתה חווה את זה, אז איך אתה מפחד? מה אתה מפחד? מה ישנו? זה כבר קיים. כלומר שמאחורי כל רגש יש אמונה? רגש לא קיים בפני עצמו. מאחורי כל צרה, צרורה, יש אמונה. לא אכפת לי רגש. מאחורי הכל יש אמונה. מאחורי המילה אני יש אמונה. מאחורי המילה אני, מאחורי המילה אני, יש אמונה שאני ולא אני זה שתיים, ואז יש אני ולא אני. האני, כאילו תשאל, אז מי מאמין פה, אוקיי? אבל האני מאמין שהאני והלא אני זה אחד, אז הוא אומר, זה אני, זה לא אני. אבל אם הוא לא היה מאמין לחוויה שלו, שאומרת זה אני, זה לא אני, אז הוא לא היה אומר אני. תבין? אפילו החוויה שלך של האני היא חוויה של אמונה. אתה מאמין לתחושה של עצמך שזה לא אתה. כשאתה מסתכל לשם, אתה לא מרגיש שזה אתה. כשאתה מסתכל לפה, אתה מרגיש שזה אתה. עכשיו, אז אתה אומר, זה אני, זה לא אני, אז אתה מאמין. אם לא היית מאמין לתחושה, אז לא היית אומר זה אני וזה לא אני. אז לא היה אני, ולא היה לא אני. אז לא היה טוב, לא היה רע, לא היה רוצה, לא רוצה. אז מה, אמונה היא גם סתנית? היא ה... והצטן הגדול. אם אתה מחפש משהו, זה... אין גרוע ממנה. אין גרוע ממנה. אז רגע, בבחירה אני... תיקח את כל הדברים הגרועים בעולם, תיקח את כל... מה? מה, אלוהים היא ידפוק אותי וישים אצלי משהו שהוא... כן, הנה, קיבלת תשובה שכן. כן? כלומר, הבחירה... אתה יודע, מה איך אני יודע שכן? עובדה, הנה. מה עובדה? כלומר, הבחירה שמתוך כל הצורות, מה שאתם קוראים לבושים, לאט לאט אני לומד את השפה שלכם. זה רק מונחים, זה לא... זה רק לבושים להעביר רעיונות. כן. זה שאנחנו מזדהים מתוך כל הצורות והלבושים, אנחנו מזדהים עם הגוף הזה, למשל אני מזדהים עם הגוף הזה יותר מהגוף הזה ועם הגוף הזה. לאו דווקא כעדים בבית. כאילו, אתה אומר, נגיד שאתה אומר אני, אתה נגיד גם חווה יותר שייכות לבית הזה מאשר לבית של השקעים. אוקיי, אבל בהקשר של גופים, גוף אדם פיזי, זה שאני מזדהה עם הגוף שלי ופחות עם גופים אחרים, זה כי זה התגלות הרצון האלוהי. כלומר, יש לזה תשובה אחרת? לא הבנתי. למה זה ככה אתה שואל? לא, אל תגיד לי, כן, אז תשאל את השאלה. למה זה ככה? מה השאלה? תשאל. השאלה היא למה יש לי הזדהות עם הגוף שלי ולא עם גופים אחרים. אני אתן לך תשובה. אתה בעצם עוד פעם שואל למה יש נפרדות. אבל אתה לא, אבל אני אסביר לך. אתה יודע למה? אבל לא מדבר על נפרדות מהדוממים ומי... לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר. תקשיב, יש בשורש, אתה לא אמור לדעת שאתה קיים. אלוהים לא אמור לדעת שהוא קיים. למה אני אומר שאלוהים לא אמור לדעת שהוא קיים? אם הלדע שהוא קיים, אז זה הנפרד. בשורש הראשון, הוא... ומדעו אחד, הוא והידיעה שלו, והרצון שלו, והישות שלו, וזה ישות אחת. אז כשיש רק ישות אחת, אז לא שאני אגיד היא יודעת, כי אין דבר כזה יודעת, אין לא יודעת, אין יש, אין שום דבר. אם יש רק ישות אחת, אין שום דבר שם, אוקיי? כאילו אין שם שום דבר שאפשר להגיד אותו. עכשיו, זה הראשון. ממנו יוצא עכשיו מלא דברים. יוצא, אתה... השולחן, אני רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה אני, זה לא אני, כל מיני דברים. עכשיו,
בפרספקטיבה מסוימת, זה שיגעון, זה כמו האחדות השתגעה, איך השתגעה? אתה לא יכול לתת לזה תשובה. אבל השתגעה עם מדינה מסוימת. בחוקיות, כן, יש חוקיות לשיגעון, כן, השיגעון עובד מסודר. כן, השיגעון מסודר. כן, כל השיגעון מתחיל בהפרדה של היש והאין. אם שהיית מסתכל לשם, נגיד שאתה מסתכל במראה, אתה רואה את עצמך, אוקיי? אבל אתה עדיין חווה שזה פחות אתה. אבל אם נגיד היית רואה משהו, נגיד אתה מסתכל לכאן, אתה רואה את עצמך. אתה חווה שזה יותר אתה. כי נגיד במראה, זה לא אני, אבל זה אני. אז אם תמיד היית רואה את אותו דבר, אז היית תמיד רואה את עצמך. או אף פעם לא היית רואה משהו שהוא לא אתה, תמיד? אתה אומר, לא, זה יש, זה אין, זה יש, זה אין. אה, זה אני וזה לא אני. אתה מבין? ואז את זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. זה יש לי, זה אין לי. אני יכול לאבד את זה, זה אני לא יכול לאבד את זה. מה החוקיות בהתחברות לתודעה הזאת? למה כל כך מעט אנשים מצליחים להתחבר? אתה לא באמת יודע את זה קודם כל. מעט אנשים ממש אתה מכיר. אתה יודע, היקום שלנו גדול. יכול להיות שבכוכב שמה, כולם מחוברים. בכוכב שלנו. בכוכב שלנו, לפי מה שאתה מכיר. תראה, אתה צריך להבין למה. נסביר לך למה. כי המהות של העולם נוגדת את מה שאני אומר. כל מה שאני אומר סותר את המציאות. זה לא סתם תיאוריה מוזרה. זה תיאוריה שהיא סותרת את קיומו של השולחן בשונה מהפיל. אתה מבין אותי? כאילו זה כל כך מוזר, שזה כאילו שאפילו העולם אומר הפוך ממני. אפילו הנה, השולחן הוא חכה. השולחן סותר... אז זה קשה מאוד להגיע לזה, זה סותר את האינסטינקט הבסיסי. כאילו שאתה עובר, אתה דרך הקיר אתה לא עובר, ודרך הפרוזדור אתה עובר. אבל מה שאני אומר זה חוויה שהיא נוגדת את האינסטינקט האנושי שלך. כן, אבל אולי אלוהים שם לנו את ה... רגע, אתה הבנת? כן. כאילו זה לא, זה לא, זה לא תוספת. זה לא שיטה בתוך העולם. זה לא טוב, בוא תחשוב על זה, בוא תהיה ככה, בוא... לא, לא, זה כאילו, זה מוציא אותך החוצה לגמרי, כאילו אין פה... זה לא, אתה לא יכול, זה לא אתה נשאר בתוך עולם, אתה יוצא מהשכל, לגמרי, אבל... אבל לגמרי. כאילו, זה לא שאתה מחליף דעת. אין, כאילו, נגמר, זהו. מה שנקרא, יצאתי מדעתי... חזר למצב הראשון שלו. לאו דווקא יצאת מדעתך, אתה יכול להגיד שעכשיו אתה יצאת מדעתך. כאילו, הראשון שהייתי בדעתי, הייתי אחד. עכשיו השתגעתי, יצאתי מדעתי, אני חושב שזה שונה מזה. אתה מדין הפוך. אלוהים הוא נורמלי, אני יצאתי מדעתי, הפכתי להיות בן אדם. כן, אני יוצא מדעתי וחוזר לדעתי הראשונה. נגיד המשוגע שהוא יוצא מדעתו, אני הנורמלי. נכון? אם המשוגע אחד ישתגע, מה יקרה לו? יהיה נורמלי. באמת משוגעים? לא, אם הוא ישתגע. אם המשוגע... מה, אם המשוגע ישתגע? ישתגע, יהיה נורמלי. מהפרספקטיבה שתבין, אלוהים הוא כל כך חכם שאתה, שהוא משוגע בעיקרון. רוב ספרי הפילוסופיה שאתה קורא אותם, הם תמיד, נגיד שמנסים להוכיח משהו, נגיד, אוקיי? הקדומים לפחות, לא האלה של היום שהם סתם. לא האלה של היום שהם סתם. הקדומים, בספרי הפילוסופיה, לפני שהם מוכיחים משהו, הם קודם כל... מסבירים לך מה צריך להוכיח ומה לא צריך להוכיח ומה זה מושכל ראשון ומה זה אמת ומה זה שקר. והדבר הבסיסי ביותר שכולם מסכימים עליו, שנגיד היש ואין, לא צריך, כאילו אין פה... שיש, דוגמה, שיש, היש ישנו ושהאין איננו. נכון? זה כאילו דבר כאילו בסיסי. היש ישנו והאין איננו. אני חושב, משמע אני קיים. ועכשיו תתחיל להתווכח, אוקיי? אבל לא חקרו לעומק את ה... הם יצרו שם, הם יצרו שם. יש כאלה שחוקרים על מה שקורה אחרי החושים. קודם כל נסכים על החושים, ואחר כך נחקור. קודם כל נסכים שמה שהחושים אומרים זה אמת, ואחר כך נחקור, לדוגמה. כמו שאתה לא נסכים על אלוהים, ואחר זה נראה משלו. עכשיו יש כאלה שמפקפקים, אומרים לא, גם בחושים צריך לפקפק, אבל לא צריך לפקפק בשכל. תבין, זה כאילו עוד יותר פנימה. בחושים אני מוכן לפקפק, אולי אני לא רואה את השולחן. אבל מה שאני חווה, שזה יש וזה אין, זה שאני ולא אני, זה נגיד פתוח. זה באמת דורשת מאיתנו לוותר על כל אמונה. היא לא דורשת ממך. מה, אל תעזוב דורשת. כדי להגיע לאמת, בשפה. לא, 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 לא. מה ההגדרה של... לא, לא דורשים לך כלום. לא, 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 שנייה, לא, לא, לא. מה ההגדרה של אמת? אמת פירושו דבר שקיומו לא תלוי בגורמים אחרים. נכון? וגם לא צריך להאמין כדי... רגע, נכון? לפני כן, נכון? מה זה אמת? תגדיר לי מה זה אמת. תזרוק איזה הגדרה שאתה רוצה, הפוכה מה שאני אומר. מה זה אמת בעיניך?
דבר שהוא באמת ככה, שהוא לא תלוי בשום דבר, נכון? אם עכשיו 100 אנשים יגידו שיש פה פיל, אם עכשיו 100 אנשים יגידו שיש פה פיל, זה הופך את זה לאמת? לא. מתי זה יהיה אמת? אם הקיומו של הפיל לא תלוי בנו... שקר משונן היטב, הופך לאמת. לא, אבל הוא לא באמת אמת. אם באמת יש פה פיל, אם באמת יש פה פיל, גם אם נגיד שאין, הוא יישאר. ואם אין פה פיל, גם אם נגיד שיש, אז אין. אוקיי, אמת פירושו דבר שנכונותו לא תלויה בקיומם של גורמים אחרים. שאין סיבות שמקיימות את הדבר. כאשר אני שואל אותך, מי אמר שאתה פה ולא שם, ואתה אומר כי זה מה שאני מרגיש, זאת אומרת שהידיעה, אני פה ולא שם, היא לא אמיתית, כי היא תלויה בסיבה, כי זה מה שאני מרגיש. ומי אמר שמה שאתה מרגיש נכון, אין לי מושג. אז זה סתם קשקוש, אתה מבין? למה ככה? הבנו? דברו. יש עוד שאלות. כן, כן, לא, הבנת? אז רגע, עכשיו נדבר על האמונה. מה הבנת לפני כן? אז מה הבנת בעצם? מה שאלתי, לא שכחתי. לא משנה. שאלתי שאני באיזשהו שלב אפילו את המחשבה שלי, אני יושב עם עצמי, אני מפקפק, בחוץ כבר לא מעניין אותי, כי אני יודע שכל מה שבחוץ, כל מה שבחוץ זה המחשבה שלי בעצם. בונה. אז זה כבר לא מעניין אותי הבחוץ, אני יושב רק עם המחשבה ומנסה לנטרל אותה, אפילו אני לא מצליח. האמת לא דורשת ממך משהו, זה לא היא דורשת, זה הגדרתה, היא לא דורשת ממך כלום, אתה זכותך להגיד עזוב, לא רוצה את האמת, אני נגיד, לא רוצה את האמת. באמת? מה זה ייתן לי? מה זאת אומרת, אתה לא רוצה את האמת? אמרתי לך... לך יש אינטרס, לך יש אינטרס, לך יש אינטרס. אתה כל הזמן מטיף לאמת, פתאום אתה אומר שאתה לא רוצה... מטיף לך, לך, לא לי, לך, אני לא מחויב למה שאני אומר. אני 24 שעות עושה הפוך מה שאני אומר. מה זה אתה לא מחויב לאמת? למה? אתה מחייב אותי. אתה מחייב אותי. אתה אומר לאלוהים שהוא מחויב לאמת? הוא לא רוצה. התודעה שלי מחייבת אותך שאתה מחויב לאמת. אז בסדר, אז תגרום לה. אני גורם לך. בסדר. אני מעמיד אותך. אתה צריך להבין, לך יש אינטרס מהצד שלך, לך יש אינטרס שאני לא יהיה איש אמת. לא. למה? תשאל למה, חכה רגע, תשאל למה. לך יש אינטרס שאני לא יהיה איש אמת. כי אם אני אהיה איש אמת לפי הקנה מידה שלי, לא אדבר איתך. לפי הקנה מידה שלי, אמת, זה שהכל אחד, אז אם הכל אחד, למה אני אדבר איתך? תבין? לכן לך יש אינטרס שאני אשקר. בנקודת המבט שלך יש לך... אני לא באמת משקר. כי מבחינתי לדבר איתך זה גם אמת. למה אתה לא רוצה עכשיו, תבין? יש לך אין לדבר. לא, אבל אם אתה תהיה איש אמת, אתה גם לא תצטרף, גם לא יחסר לך שאין לך מי לדבר. זה לא נכון, תבין, אבל תבין משהו, אם הייתי חווה נפרדות, אז באמת לא היה מעניין, לא הייתי רוצה לדבר איתך, כאילו רק בגלל שאני כבר מבין שזה בסדר, אז זה לא חסר לי, אז... תבין, זו אומללות מאוד גדולה לעשות, לחיות, כי אתה כל הזמן רוצה דברים, זה אומללות גדולה, להיות קיים זה אומללות, לא קשור לחיות, זה אומללות, אתה כל הזמן רוצה דברים, זה מסכנות רצינית. אתה כל כמה שעות צריך לאכול, נגיד, פה בגוף. זה לא ברוך? לא, מה זה, יש רכב שכל כמה שעות צריך לתדלק אותו. מה זה? אז איך במצב של חיבור תודעת דורת? רגע, תבין, קודם כל תבין, זה סבל רציני הסיפור. אוקיי. אתה כל הזמן...